שלום לכם. הרב בצלאל כהן הקים את ישיבת חכמי לב בזכות שני דברים. מכון מנדל והחינוך של הבן השני שלו. בקהילה החרדית יעדו לו עתיד תורני מזהיר, אבל בצלאל בחר לעזוב את הישיבה היוקרתית שבה למד ולעסוק בנושאים שהם דגל אדום עבור הרבה במגזר שלו. השכלה גבוהה, גיוס לצבא, השתלבות בשוק העבודה. אבל מבלי לוותר על הזהות החרדית שלו. הישיבה שהקים היא ניסיון מהפכני לשלב בישיבה חרדית מקצועות כלליים לצד לימודי הגמרא המסורתיים. מטבע הדברים, הישיבה מדאיגה וגם מקוממת עליה ועליו רבים. שלום הרב בצלאל כהן. שלום וברכה. בוא נתחיל בך כתלמיד ישיבה. אמרתי ישיבה יוקרתית, אנחנו מדברים על פוניבז'. כן. שזאת הישיבה, ממש דגל התורה הייתי אומר. באילו שנים היית שם? בין כמה לכמה? מגיל 16 עד 21. 5 שנים. כן. אוקיי. והרגשת טוב שם? מאוד. ונחשבת לתלמיד טוב? כן. כן. אבל שם התחלת לחשוב על דברים נוספים. כן. תמיד התעניינתי, גם את הסקרנות ככה כללית, לדעת יותר, ללמוד יותר, ככה לקרוא ספרות כללית, לבקר בספרייה הלאומית, זה היה איזושהי חוויה מיוחדת. אבל לא דברים שהם נורא מקובלים בישיבה. נכון, אבל מהצד השני, אם אתה מבקר בספרייה הלאומית היום, זה כבר כמעט הפך לכל אל אברכים. הנוכחות החרדית היום בספרייה הלאומית גבוהה מאוד. כן, היום. אז זה פחות מקובל. גם הישיבה בפוניבז' ידועה בסדר יום קפדני ודרשני מאוד מבחינת הלימודים. כן, זה לא היה על חשבון סדר היום. בדרך כלל זה היה בחופשות, בין הזמנים, כן. אז איזו תודעה התחילה להתפתח במקביל לתודעה הדתית של המקום שבו היית? מה התחיל להתפתח שם, בתחומי העניין האלה שלך? אני חושב שבכלל, בעולם הישיבות, בעניין הזה, ישיבת פונוביץ' בוודאי דוגמה למה שקורה בישיבות הליטאיות, מפתחים מאוד את תחוש הביקורת, רק שבדרך כלל מגבילים אותו לשימוש בתחומים מסוימים, ואולי אני לקחתי את אותו חוש ביקורת שמתפתח מאוד בישיבה, והשתמשתי בו בדברים שהיו פחות מוכרים. ואני מתאר לעצמי שהציפייה, ונגיע לחוש הביקורת הזה בהמשך, אבל אני מתאר לעצמי שהציפייה שאתה גומר 5 שנים כאלה, שהיא תמשיך למסלול של רבנות נורמטיבית, נכון? כן, זאת הייתה הציפייה. זאת הייתה הציפייה, וגם זה מה שעשיתי. אוקיי. לא מבחינת ההסמכה לרבנות, זה מסלול חיים. בהחלט. דווקא ההסמכה לרבנות לא כל כך מקובלת, לא עושים בעולם הישיבות הליטאי, הסמכה לרבנות נתפסת כמקצוע. ודווקא הלימוד הוא מה שנקרא לימוד לשמה. לומדים הרבה תורה, בלי הסמכה פורמלית. אוקיי. והציפייה הייתה שאני אמשיך ללמוד תורה, ואכן גם לאחר הנישואים המשכתי עוד 7 שנים לעשות את זה. עזבתי את ישיבת פונוביץ' כי התחתנתי, עברתי לגור בירושלים, קמתי משפחה, וככל שחלפו השנים, אז שאלתי יותר שאלות על המציאות שבה אני חי. וגם בנוגע לשיחה שאמרת על ציפיות, הבנתי שבחלק גדול מהמקרים הציפיות הן לא ריאליות. זאת אומרת, גם אנשים שהם מתוקף הכישרונות וההשקעה והיכולת מסוגלים למלא משרה תורנית, הסיכוי שלהם לקבל את המשרה הזו בסופו של דבר היא 1 ל-10 או אפילו פחות מכך. בעצם זה כמו שכולם ילמדו רפואה, גם אם הם יהיו רפואים מצוינים, לא יהיה לכולם מקום, אז בעצם לשם הגיע העולם, ככה אני ראיתי את הדברים באותם שנים. אז גם מבחינה ריאלית, הציפייה לממש את אותה יכולת הייתה נמוכה, אבל מה שבעצם הניע אותי זה בעצם האכפתיות, בעיקר למציאות הכלכלית של הציבור. טוב, תכף נגיע לשם, וגם נולדו ילדים. הבן הראשון, אני מבין, בעצם הלך בדרכך, זאת אומרת, נכון. היה מותאם לעולם הלימוד התורני. לגמרי. אוקיי, שזה נחת גדולה. בהחלט. אוקיי, ואז מגיע הבן השני, ומה קורה איתו?
אנחנו, ככל שחולפים השנים, זאת אומרת, מתחילים ללמוד, נגיד, גמרא בגיל 10, או אפילו 9. ג' ד'. כן. כן. ואנחנו רואים שהוא מגלה פחות ופחות עניין בלימודים. למעשה, לא רק בלימוד גמרא, אלא באמת, בכלל, ככל שיום הלימודים נעשה ארוך יותר, אנחנו רואים שקשה לו יותר, ואנחנו לא בדיוק יודעים לפענח. אנחנו רואים שהוא מתעניין בהרבה דברים שלא נמצאים בסביבה שלו, בתלמוד תורה, שהם פחות לגיטימיים. והוא עצמו מרגיש מחנק. וגם ההשוואה, הוא קטן בשנה וחצי מהבכור, והוא בעצם שנה מתחתיו בתלמוד תורה. ואנחנו רואים שלא טוב לו. טבע הדברים בתך חושבים שהבעיה זה הילד, אבל אחר כך מבינים שהבעיה זה לא הילד, אלא המודל. התאמה למסגרת. אני אשתמש במילה מודל, המודל, כי בעצם חשבנו על מסגרת אחרת, אבל כל המסגרות בעניין הזה הם אותו דבר. אז מה המודל שבניתם עבורו? אנחנו העברנו אותו בעצם אחרי שהוא היה כיתה ז', הוא היה צעיר בכיתה, כי בדרך כלל בתלמודי תורה חרדים באמת התלמידים צעירים יותר מאשר בשכבה המקבילה בחינוך הרגיל. הוא היה בן 12, אז שלחנו אותו שוב לכיתה ז' לבית ספר דתי-לאומי, חרדי-לאומי, שיש שם בעצם, הוא לא חרדי סטנדרטי. ששם הוא בית ספר ממלכתי-דתי בהגדרה. שם הלימודים כוללים הרבה מקצועות אחרים. אז ספר לי מה קרה לו בעקבות המעבר הזה. משהו נפתח? לחלוטין. לחלוטין. ילד אחר. וואו. כן. אתה הולך בשמחה ופורח. זה לא יאומן השינוי המהיר. זאת אומרת, אנחנו קיווינו, אבל על זה גם אנחנו לא חלמנו. עד כדי כך. אז קודם כל תסביר לי את ההיגיון במודל. זאת אומרת, איפה הבעיה שאתה רואה? מה הבעיה? אתה אמרת לנו בשיחת תחקיר, החברה החרדית על סף פיצוץ. כן. אז תסביר לי את זה. טוב, החברה החרדית למעשה נועדה להיות חברת מופת, שהיא לקחה על עצמה משימה. משימה של החזקת התורה בעם ישראל. ולמשימה הזאת בעצם אמרו כל צעיר וטוב למשימה. ובמשך, בעשורים הראשונים, באמת הייתה הצלחה מעל ומעבר לכל דמיון. כל הציפיות, כן. אבל מה שקרה עם השנים, זה בדיוק מה שתיארתי כאברך, שבהתחלה היה התפקיד לתת לכל אחד, ובאמת הגידול של עולם הישיבות היה גידול מדהים, והצלחה מעוררת השתאות. אבל כבר בשנות ה-80 וה-90, כבר היה מדובר על עולם תורה גדול מאוד, שכבר לא יכול לגדול באותם ממדים כמו שהוא גדל קודם, ומספר המשרות מצטמצם. וגם התחלופה קטנה הרבה יותר, כי אנשים אוחזים במשרות האלו ממש עד זקנה ושיבה. ומהבחינה הזאת אנחנו מדובר בחברה שממשיכה עדיין להצמיח מתוכה אלפים, עשרות אלפים של תלמידי חכמים, אבל שלמעשה אין לה את האפשרות לתת להם לממש את אותו ייעוד כתלמידי חכמים. זאת בעיה גדולה. כמובן, הבעיה היותר גדולה אולי, זה כאלו שהם גם לא מתאימים לתפקיד של תלמידי חכמים. אז בשנים הראשונות, כשהמספרים היו יותר קטנים, אז לאט לאט, מי שלא כל כך התאים ללימוד תורה, יכל למצוא לעצמו את הדרך, אם זה לעשייה ציבורית כזאת, עשייה ציבורית אחרת, לכל מיני עיסוקים, מסחר בכלי קודש, או כל מיני דברים, וגם, האמת שגם בחברה הישראלית עצמה, אני חושב שבאותו עידן, בשנות ה-50 וה-60, עדיין זה היה עולם עבודה, שתואר ראשון הוא לא תנאי הכניסה לעבודה. עכשיו, אז גם עולם העבודה השתנה, גם החברה החרדית גדלה. כל הדברים האלה הביאו למצב קשה מאוד, גם מבחינת תעסוקתית, גם מבחינת מיצוי הפוטנציאל האישי. להמשיך בלימוד תורה לאורך ימים ושנים, כולל משרה תורנית והכל, ברור שמדובר על 20-30% בלבד. כך שמי שלא מיועד ללימוד תורה לאורך ימים ושנים זה 70-80%. זאת שאין לו היום פתרון בחברה.
חלק מהם מגיעים למה שקרוי גם אצלכם וגם אצלנו, השבאבניקים, נכון? הנושרים. וזאת בעיה, זאת מצוקה אנושית וחברתית עצומה. מדובר על אלפי ילדים בשנה, כן. אלפי ילדים בשנה. אז בוא נדבר על הישיבה שלך. מה הרעיון? הרעיון הוא שהישיבה הזאת, מישהו אמר לי, זה כמו ישיבה תיכונית, אבל חרדית. נכון. זאת הגדרה נכונה? לחלוטין. בוא נפרק את ההגדרה הזאת. לומדים לימודי קודש כמו בישיבה רגילה, כמעט. כן. מבחינת הרמה הלימודית. כן, כן. בהחלט. גמרא וכולי. כן. אבל בנוסף לומדים לימודי חול. נכון. מה לומדים? הכל. לומדים אנגלית, מתמטיקה, תנ"ך, אזרחות, לשון, חינוך גופני, מדעים. אוקיי. עושים בגרות? יעשו. יעשו בגרות? כן, אנחנו עכשיו רק יש לנו כיתה ט' וי'. מאיפה באים הילדים? מאיזה סוג של משפחות או מאיזה סוגים של משפחות? הילדים כולם באים מבתים חרדים. ומכל כל הקבוצות שמרכיבות את החברה החרדית, חסידים, ליטאים, ספרדים, בעלי תשובה. באמת מה שמאוד יפה בישיבה הזאת, והוא יוצא דופן, זה באמת הפסיפס הרב-גוני. חשוב להזכיר שיש ישיבות תיכוניות חרדיות, אנחנו לא הישיבה הראשונה התיכונית החרדית הראשונה, אבל אנחנו כן שונים מבחינת קהל היעד, כי הישיבות הקיימות פונות לקבוצה שנקראת חרדים מודרניים, שזאת קבוצה לא גדולה, עם מאפיינים מאוד ספציפיים, ואנחנו פונים לאוכלוסייה החרדית, נקרא לזה הסטנדרטית, לכל החברה החרדית, ואומרים להם, לא בטוח שכל הילדים שלכם צריכים ישיבה קטנה. יכול להיות שחלקם צריכים ישיבה תיכונית. ישיבה קטנה, רק נסביר, זאת הישיבה הראשונה אחרי תלמוד תורה. נכון, זה המסלול הסטנדרטי שבו כיתה ט' עד י"א לומדים כל היום גמרא. ואתה היית רוצה שיהיו אנשי מקצוע, שיהיו אנשי עמל ועבודה? בהחלט. מה שחשוב לי, דבר ראשון, שהם היו אנשים בוחרים. וזה גם העניין שלי בזה שהם הגיעו לישיבה, שתהיה להם בחירה. תספר לי על התנגדויות. ההתנגדות הכי חריפה הייתה באמת עכשיו, בסוף השנה. הישיבה הייתה אמורה, הישיבה נמצאת בבית וגן, בתוך מבנים של האגודה לקידום החינוך, שהיא הבעלות של הישיבה. בעצם אנחנו בתוך מתחם בית הספר בפנימיית בויר, וכבר המקום היה קטן בשבילנו. שנה שעברה הוא הספיק לנו לכל הצרכים, ל-16 תלמידים, אבל עכשיו כשהכפלנו את עצמנו פי 3 ויותר, היינו צריכים מקום גדול יותר, ועיריית ירושלים הקצתה לנו מבנים ברמות. ואז התחילה הסאגה של התנגדות שהחריפה והלכה. התנגדות שהגיעה מתוך תושבי רמות, רבני רמות, פעילים ציבוריים חרדים ברמות. לא רוצים את הישיבה הזאת כאן? בשום פנים ואופן. כולל איום במשבר קואליציוני, אלונים שיצאו כנגד הישיבה הם ציטוטים שחפרו בדברים שכתבתי או אמרתי במשך עשור ויותר, כולל עלילות שווא, עד חתימה של כמעט כל 20 מרבני רמות, חתימה שבשום פנים ואופן לא לאפשר את כניסת הישיבה לשכונת רמות. ואכן לא עברנו. היו גם איומים אישיים? בדרך כלל יש מעשים לא איומים. זאת אומרת, כן, היו ניסיונות, שני בנים שלי שהיו צריכים להתקבל לישיבות. האחד סיים תלמוד תורה והלך לישיבה קטנה, ואחד סיים ישיבה קטנה והלך לישיבה גדולה. היו ניסיונות להפריע בקבלה שלהם לישיבות, ולשמחתי שניהם התקבלו לישיבות מצוינות. וגם במקום שבו התפללתי, בבית הכנסת שבו התפללתי במשך 6 שנים, אז כבר נעשיתי לא רצוי. בכל פעם מידת האי-נוחות שגרמו לי בבית הכנסת הייתה גדולה יותר, עד שיחד עם חברים פתחנו בית הכנסת חדש. היית מגדיר את עצמך כאיש אמיץ? אני חושב בדרך, כשצריך את האומץ, אז כן. לי ברור שכל המהלכים האלו, גם של שילוב של חרדים בתעסוקה, בצבא, בלימודים אקדמיים, לא רק שהוא לא מאיים על החרדים, אלא הוא מונע מהם את האיום הגדול ביותר של נטישה. ויש לי הרבה עדויות לכך שצעירים שמתלבטים ומרגישים שבעולם החרדי אין להם מקום, כשהם רואים שיש סיכוי, אז הם אומרים, טוב, אז אני אשאר כאן. ולכן האתגר הגדול בעשור הקרוב זה להפוך את החברה החרדית ליותר רב-תרבותית, פנימית.
מהאינטרס שלי אני מאחל לך בהצלחה. תודה. אנחנו מסיימים את השיחות האלה בשתי שאלות קבועות. הראשונה היא, מה מדיר שינה מעיניך? טוב, מה שמדיר שינה מעיניי כעת זה באמת הישיבה, כי החשש שהישיבה לא תשרוד בגלל התנגדות לא קיים, כמו שאמרתי, בגלל שהצורך גדול מהכל, אבל החשש שמהישיבה תיסגר מהיעדר משאבים, היא בהחלט מדירה שינה מעיניי. מה גורם לך מחר בבוקר לקום לעבודה בחשק גדול? כל יום אתה שומע מהורים ומילדים כמה טוב להם, כמה הם שמחים, כמה הרבה פעמים משתמשים במונח של נס, ואיך הם לומדים הרבה יותר טוב גמרא, ואיך הם מגיעים להישגים הרבה יותר גבוהים ברמה הרוחנית שלהם. אז... זאת השמחה. כן. אני מודה לך על השיחה הזאת. תודה. תודה רבה.